אני נתן אלמו, אברה מנגיסטו. אני חייב להגיד לכם שבזמן שאתם מבלבלים את המוח בבתי המשפט, שתהליכים שמה לא נפתרים גם אחרי שנים. אתם מזיינים את המוח בטלוויזיה, בחדשות מדברים שטויות. ילדים עדיין נאנסים, ילדות נאנסות. אתם לא מבינים מה קורה פה. אחרי זה מבקשים לעלות את המשפחות שלהם, מחתנים אותם בכוח, את המשפחות שלהם לעלות לארץ. זה עצוב, חרפה, זה מה שהעולם רואה, בגלל זה אנחנו במצב הזה. אני נלחם מגיל 5, מחשמלים אותי בבית, קושרים אותי, מתעללים בי. והעולם שותק, העולם זה ישראל, אני מתכוון, שותק. העיקר אתם עסוקים בלהדפיס כסף, אתם תדפיסו נשמות. אתם לא דואגים לאזרחים שמי שנולד פה בארץ צריך לחזור